אז אתמול נמכר ה-TRX. אתמול ה-TRX נמכר. עוד הרפתקה שאפשר לעשות על להביא. כמובן שהפסדתי ארגז של כסף. כל פעם על הרכבים אני מפסיד ארגזים של כסף. זה ההשקעה הכי חרה שאפשר לעשות. לאבא שלי יש מוסך בארץ והוא תמיד היה מלמד אותי את זה. אף פעם אל תקנה רכבים, והנה. גם כשהייתי גר בארץ לא היה סובל את זה. כל חודשיים הייתי מחליף רכב ונותן לו לתקן ולהתעסק איתם. אז הוא מבסוט שאני לא פה כנראה, ומישהו אחר צריך להתעסק עם זה. אז ה-TRX נמכר, הפסדתי ארגז של כסף. חשבתי לקחת מה יהיה הרכב הבא. היה לי בראש לקחת GTRS אולי מפורשה, להוציא אותה מהחנות. ואז שראיתי את המחירים אמרתי שזה פשוט אותו הדבר, זה גם הפסד. כאילו, רק תחשבו על זה, אתה מביא אוטו חדש מהמפעל שהוא 1.6 מיליון או 1.7, ואז ישר במיידי, אם אתה רוצה למכור אותו, זה 1.3. זה כאילו הזוי, גם אם הוא 0 קילומטר, לא משנה מה. אתה רק מוציא אותו, עברה דקה, הפסדת 400-500 אלף. זה מחיר של סטודיו שאפשר לקנות פה באיחוד האמירויות, וזה הזוי. אז אני חושב, מה יהיה הרכב הבא? עדיין לא יודע, אני עדיין חושב, ניסיתי כמה רכבים, הזכרתי כמה רכבים כדי להתנסות, ולא התחברתי לאף אחד מהם. אז אולי כשנחזור אחרי הקיץ, שיגמר הקיץ באיחוד האמירויות ואנחנו נחזור, אז נראה, אולי אני אנסה עוד כמה רכבים, ואם אני אוהב משהו אז כמובן שאני אקח. היום זה יום 6 לגירעון הקלורי, אני מחזיק מצוין. היום זה היום השישי, יהיה לי עכשיו יומיים מנוחה מהאימונים, זה היומיים הכי קשים. צריך להתעסק עם משהו כדי לא ליפול ולא לאכול שטויות וכאלה. אז היום זה יום 6, הכל הולך פיקס, הכל הולך לפי התוכנית. ממשיכים, יש עוד הרבה מאוד שבועות לפנינו כדי להגיע למטרה. ועוד כמה ימים אנחנו טסים? 8. עוד 8 ימים אנחנו טסים. החום פה מתחיל להיות כבר קיצוני, אפשר להגיד ככה. כן. והשבוע האחרון של המסחר היה על הפנים. אפילו לא השבוע, היומיים האחרונים היו על הפנים. כמה עסקאות שנגעו בסטופ, כמה עסקאות שלא עבדו, אבל כמובן שזה אחרי רצף של כמעט 3 חודשים שלא היה לנו יום אחד מופסד. הנה, הגיעו יומיים מופסדים, והבטחתי לכם, שהימים האלה יגיעו. אי אפשר תמיד רק להרוויח, וזה בסדר גמור. אז כמה דברים נכון לעכשיו, עדכון לגבי עכשיו, וזה גם עדכון לגבי גם למה אנחנו הפסדנו. אז קודם כל, מדברים על סיום המלחמה, ושטראמפ הגיע בעצם לאיזשהו הסכם עם איראן, ואנחנו בשלבי סיום, וכן הלאה וכן הלאה. בום, יום אחרי בארץ מודיעים שאין שום הסכם, ואיראן לא מוכנה לתת את האורניום. גם ארצות הברית בוושינגטון גם הודיעו שאיראן לא מוכנה לתת את האורניום, שאין שום הסכם. וארצות הברית פתאום יום אחד היא אומרת שאנחנו מתקרבים לאיזשהו הסכם והכל הולך להסתיים. יום אחרי מה היא אומרת? שיש סיכוי מאוד מאוד גדול ואנחנו מתקרבים לחיילים on the ground. כאילו הולכים להכניס חיילים לאיראן ולעשות איזשהו operation שיהיה בעצם ground operation. איך להגיד את זה בעברית? מבצע מיוחד? מבצע על האדמה, בקיצור. יש שם כניסה קרקעית? כן, כניסה קרקעית, שיהיה סיכוי מאוד מאוד גדול לכניסה קרקעית. ובאותו הימים, ביומיים האחרונים האלה גם שהפסדנו, כל שעה היה הודעה, בח, הפצצות של הודעות. השוק עלה, השוק ירד, קרוסלה, אבל אני לא מאשים שום דבר. הפסד זה הפסד, ויש גם ימים כאלה, ואנחנו מקבלים את זה, ואני מקבל את זה, וזה בסדר גמור. אי אפשר רק להרוויח, וכמובן אנחנו אחרי רצף של 3 חודשים, וזה בסדר גמור לקבל יומיים של עסקאות שלא עבדו עם סטופים. אנחנו ממשיכים, אני מקווה ששבוע הבא יהיה הרבה יותר טוב, אבל זה כרגע העדכון לעכשיו. ואם זה ככה, בגדול, אם אנחנו חוזרים למלחמה, אז אתם יודעים איך השוק הולך להגיב לחזרה של מלחמה. אני אישית חושב שזה לא יחזור למלחמה, ולא יהיה שום איזשהו משהו קרקעי, לא יהיה. כי אם היה צריך להיות, אז הוא כבר היה צריך להיות אז. לא היו מושכים את זה כל כך הרבה זמן, ונותנים להם להתכונן, ונותנים להם לקחת תחמושת. אני חושב שזה כבר מאוחר
להתחיל משהו, במיוחד שכל מזרח התיכון הם לא מוכנים לזה, גם בגלל שיש עכשיו חום קיצוני, ואם תהיה איזושהי פגיעה באחד המקומות פה וזה יפגע במזגנים בכל האזורים, זה יכול להוביל לבלגן מאוד מאוד רציני, וכבר יש פגיעה לדעתי בכל האזורים של מזרח התיכון להרבה מאוד מדינות, ואני לא חושב שיתנו לזה לקרות. אבל עוד פעם, זה קונספירציות שלי, מה שהג'ינג'י יחליט, הכל יכול להיות, חבר'ה. ובואו נראה מה יהיה ההמשך. אני גם לא אוהב לחכות, נגיד שאני צריך לטוס, אני לא סובל לחכות, נכון שרון? אני מתה לטוס כבר. השנאה שלי, אני אוהב לקנות כרטיס לטוס, זהו, באותו רגע. אני לא אוהב לסגור משהו לעוד שבוע, לעוד חודש, לא סובל את זה. אי אפשר. אני לא אוהב לתכנן, אני אוהב לבוא, לעשות, זהו, let's go. גם בצבע. מה זה, זה C53? אוטו מכוער רצף. זה מרצדס. יש אותו פה כמו מזדה 3, לא יפה. ביקשתי מזדה, לא הסכמת. בקיצור, חבר'ה, עוד 8 ימים מהיום, נעשה לכם גם משם הרבה מאוד סרטונים, נמשיך לסחור משם, אני צריך גם להביא איזה... ככה, אתם יודעים, לקום בבוקר, לריח הקר, ללכת למאפייה, לקנות לחם בשקל, יש להם כאלה לחמים בטבון. הם לא יודעים לאן אנחנו טסים, אבל הם ינשכו. ינשכו? ינשכו. לא, אז תחתוך את זה, תעשה לי צנזור על הפה. ינחשו, אל תגידי. וואי, אימא, איך בא לי ארוחת בוקר של הטבע, אימא! כן, וגם אמרתי להם פה שזה פעם ראשונה שאנחנו הולכים לטוס לתקופה כזאת גדולה. האמת שכן. מדובאי, מאיחוד האמירויות. כן, אבל גם ירדה לי אבן שאני טס ורכב אחד נמכר, את יודעת? ירדה לי אבן שלא יעמדו סתם 3 רכבים. אין, כשאתה עם ילד אתה לא יכול להיות בחום קיצוני כזה. זה קשה. כן, עם ילד מאוד מאוד קשה והוא ממש רוצה להיות בחוץ כל הזמן, אז חייב. יש לנו קצת ילד מוגלי, הוא אוהב כל היום בחוץ, לטייל, לטפס, ללכת, לשחק. אז אי אפשר, כמה אפשר לקחת אותו למשחקיות כל היום? כן, הוא רוצה לזוז. גם אנחנו עכשיו הולכים לדובאי מור. לעשות כמה קניות לפני הטיסה. לעשות כמה קניות לפני... זה לטובת הגירעון. לעשות כמה קניות לפני הטיסה. כמה דברים אחרונים. המזוודות כבר ארוזות, נכון? שלך, כן. של הילד. וזהו. בואו נראה איך יהיו החיים שם, ואם אני אתגעגע לדובאי. מעניין אותי איך אני ארגיש. אם אני... אתה רוצה שאני אגיד לך איך אתה תרגיש? מה? אתה... יש כמה אופציות, או שאני אתגעגע אחרי שבוע-שבועיים לדובאי ואני ארצה לחזור ולא משנה לי מה מזג האוויר, או שאני אגיד וואו, יש שם יותר אוויר, אין שם כזה חום והמזג האוויר, ועכשיו אני רוצה ברכבים, את אומרת. הכל תלוי ברכבים. שרון אומרת שאני יכול להיות בכל מקום רק שיהיה כמה שיותר רכבים, אבל בואו נראה, אני לא יודע. נמשיך לעבוד משם, נמשיך לסחור משם. אני צריך יהיה להביא איזה מחשב, איזה סטאפ. הנה התחלנו. לכמה חודשים לעבוד, וגם אני הולך לקנות שם בית. יש לי כבר בית שם, אני רוצה לקנות בית שני, קצת יותר גדול. בית אחד קניתי הוא קטן, אני רוצה להביא שם בית יותר גדול, אני גם אעשה על זה ולוגים, יעדכן אתכם והכל. אז יאללה, let's go, נגיע לדובאי. אבל עכשיו סיפרת לאן אנחנו נוסעים. לא סיפרתי, הם לא יודעים, הרוב הגדול לא יודע, מי שיודע יודע. מה את אומרת? יעלה לך... כן, נגמר לי הסוללה ורצינו לקחת עכשיו פאוור בנק. אז אפשר פה בכניסה בצ'יינאטאון למטה לקחת פאוור בנק. אתה רק משאיר את הפספורט שלך או את ה-ID ואתה יכול לקחת פאוור בנק ואז רק תחזיר אותו אחר כך ותביא את ה-ID בחזרה. תחזיר לנו את ה-ID, נכון? תביא להם, אני גם אראה להם על הדרך. את ה-ID? לא. תביא לי אותו. לא? תביא לי אותו. לא יביא. תביא לי אותו רגע. שרון, בורחת עם ה-ID שלי. שרון, תביא את ה-ID. אני אראה לכם עכשיו את ה-ID. עכשיו ה-ID היה אצל הרואה חשבון הרבה מאוד זמן. כן, תפילי אותו גם. אתה רואה? אמרתי לך שלא צריך להוציא. תביא לי אותו. אני אראה. תראי להם שזה זה. מה? יופי. אז
ככה נראה גולדן ויזה. אתם רואים? רשום גולדן קארד, גולדן רזידנט. גולדן רזידנט. זהו, מספיק. ויש את זה של הזהב. אז זה ויזה ל10 שנים. מקבלים אותה רק מי שיש לו נדל"ן מעל 2 מיליון. מי שיש לו נדל"ן באיחוד האמירויות מעל 2 מיליון שקל, הוא יכול לקבל את הוויזה הזאת. ולשרון אין כזאת. סתם. יש כזאת לדיוויד, עשיתי לילד שלי ל10 שנים, כי זה תחת הוויזה שלי. אני אגיד לכם מה, לא משתלם לי שיהיה לי כזאת, כי אני מקבלת משכורת מאוד יפה. כן, אז בגלל שאנחנו עשינו איזה קומבינה לשרון, אני עושה לה משכורת של 60,000, 60 או 30. אני עושה לה משכורת מאוד גבוהה, בין 30 ל-60,000. אבל לא כתב על המשכורת שלי בפומבי. היא מתעסקת עם זה, אז היא נשארה על הוויזה של החברה. אז שרון רשומה על הוויזה של החברה. ואחרי שהתחתנו, גם עשיתי לה את זה לפני שהיינו נשואים. אז עכשיו, אחרי שהתחתנו, אני יכול לעשות לה גם ל10 שנים. נכון, שרון? לא מעוניינת, תודה. אני רוצה לשנות לך ל-housewife. אתה יודע שבהאוסווייף אתה צריך מינימום 50 להביא לי בחודש. אם אני משנה אותך למה? ל-housewife? מינימום 50, אבל זה לא הכל. איך להגיד housewife? אתה יודע שאם אני האוסווייף, אתה חייב לקנות לי רכב שיהיה רשום תחת ה-ID שלי? מה את מבלבלת את המוח? כן, עזבי. במיוחד אם אני עם ילד. תישארי אימפלואי, עובד. שכיר בלד. housewife זה אישה בית בלד, נכון? תהיי אישת בית. אוי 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 אוי. אני צריך פנמקה. אתם יודעים, קניתי פה חבר'ה. שנייה, אני לא יכול להיכנס עם המצלמה יותר. קניתי פה 3 זוגות. יש לי 2 זוגות שלא פתחתי אפילו. אפשר עם הטלפון? יש לי 2 זוגות שלא פתחתי אפילו. גם הביאו דברים חדשים. כן, תראה זה איפה. תקחי לך, לטיול. כן, זה כמו ההרמס שלי. יש גם מלא דברים חדשים. הרבה שואלים אותי, למה הוא קנית וואו, הרמס זה יפה. איכס? אבל יש לך כאלה 3 זוגות שלא פתחת. יש לי 3 זוגות, 2 לא פתחתי. וזה אחד מהזוגות שיש לך דרך אגב. כן? אתה זוכר בכלל תכף. איזה יש לך? ייגמר לי הסוללה, אני זוכר, אבל אלה? אני חושב שאין. כן, יש לי כאלה ירוקות, וכאלה יש לך. וכאלה ג'ינס, הקטנות ג'ינס. טוב, אנחנו צריכים להטעין את הטלפון. אין פה פנמקה מה שרציתי? לא זה? יש לי כאלה. הנה, כאלה יש לי. יש לי בול כאלה. כאלה יש לך. יש לי בול כאלה, אבל לגברים. מה? שחורות? אני כבר לא זוכר. טוב חבר'ה, ננסה להטעין קצת את הטלפון לפני ששרון מבזבזת לי את האשראי פה. יש לי את ה-ID שלך, תגיד לי. איזה יופי, שרון? כל פעם הם משנים את הקיר הזה, כל פעם הם עושים פה משהו אחר. נכון שרוני? וואי, מה טוב. הכובע שרציתי אין פה, יש אותו בפשן למעלה, אבל מצאתי כובע חמוד, מה שרציתי. אמרתי אני אקנה ב-200 ו-300 כובע. איך זה נקרא בעברית הכובע? בלעד, פזיץ, אני עם כל השפות שלי שכחתי עברית. פנמקה. זה הכובע הפטריה הזה. אז אני רוצה להביא אחד כזה או של גוצ'י או של לואי. פה אין להם, הוא בדק יש בפשן, אז אנחנו הולכים לשם לקחת אותו. מה יש? תכף, נלך לקחת אותו. שרון אומרת שזה מתקפל. שרון, איך זה מתקפל? ככה? נהיה לי אלרגיה אליך לרגע. אה. אתה יכול להביא לי קילו סלמון? אין סלמון, סלמון נגמר במלאי. לשיחת הנילוס. שיחת הנילוס. טוב, זה ניקח, זה יפה. זאת תהיה לי סבבה לחול. מה אתם אומרים חבר'ה? זאת תהיה הכי סבבה שהיה שם. שרוני, אני לוקח את זאת. תקני לי אותה מתנה. מהכרטיס שלי ששמור אצלך. טוב חבר'ה. כמה זה עולה שרון? תעשה לנו מבצע. הלאה, צריך עוד טיפה. הגוף מתחיל לעבוד טוב. הבטן טיפה יורדת גם. עכשיו אני מצליח להכניס אותה טיפה בפנים. אחרי שבוע. שרוני, כמה זה? כמה? אני עושה לך מתנה. מתנה? מהכרטיס שלי? המשכורת שלך מהאשראי שלי. יאללה. טוב, אז שרוני עשתה לי מתנה. קנתה לי מתנה מהכרטיס שלי. זהו? לא יודע. תנק יו. מי החצילים שקונים כובעים כאלה יקרים? ביי, תנק יו. ב-3,500? כמה? איזה פריירים בלעד. אתם יודעים? כמו דייג. כן, ואתה גם נראה כמו דייג. כל החנויות האלה, חבר'ה, זה מטריקס.
כל החנויות האלה זה בכוונה, כדי שתמשיכו להיות עניים, שלא יהיה לכם כסף. כל המותגים בשביל לעשות אתכם עניים. איי. רוני פה. מה לקחת? בוס, אל תיגע. כמה לקחת? תראי לי. תראי לי כמה לקחת. אל תיגע. אני מרגיש שזה כבד. אל תיגע לי בסמים. סתם, ראיתי כבר ירידה של 3,000 שקל. היה לי הנחת יום הולדת. זו חברה טובה לפחות? מריח כמו זה טוב. אני חשבתי לקחת גם אותו. מריח כמו האסלה בבית, בלי. אבל ריח טוב. שמה, האסלה שלך בבית מריחה כמו אקונומיקה בגבוהים. אבל ריח טוב. האסלה בבית מריחה טוב. טוב, אנחנו עכשיו הולכים. הגיע הזמן לאכול צהריים. כמובן לפי התפריט. נלך לאכול צהריים. יאללה, let's go. Thank you. הולכים לאכול צהריים, שרון. אמרתי להם שאני לפי התפריט, ואת לא לפי אני התפריט. לפי התפריט של המסעדה. לפי התפריט של המסעדה. יאללה, צהריים, let's go. וואלה כן, שבאנו כל השורה הזאת הייתה ריקה. אבל אנחנו נוסעים בזמן. אנחנו יודעים לבוא מוקדם, שרון? לבוא מוקדם וללכת, בדיוק בשעה שצריך. וואו, מה זה זה? היה לי זה V12 הדבר הזה. מה זה? V12. זה R. מה זה R? כן, אבל זה 12 צילינדר נראה לי. לא פתחת אותו. פתחתי, הוא פתוח. לא מזהה את המפתח אולי. הבאת לי להחזיק את השקיות, בלה. אולי את נוהגת. אני היום בחופש. היא היום בחוף. אז אני נוהג. הנה, נפתח לך אותו. למה את בחופש היום? לא הבנתי. כי יום שבת. יאללה. יהודים נחים בשבת. יהודים נחים בשבת, היא אומרת. יאללה, let's go. למה אני כבר מתחיל להיות רעב, צריך אנרגיה. שרוני, חמה. שרוני אוהבת את ה-VIP, וואלט. תחשבי, איפה שנטוס לא יהיה את זה. באת, לקחת את האוטו, שמת את האוטו, לוקחים לך את האוטו בוולט, לא יהיה לך כאלה חיים קלים. כן, יהיה לך מה לנשום. אבל כן, זה אחד הדברים היפים בדובאי, אתם יודעים? כל מקום, כמעט כל מקום אתה בא, זורק את האוטו, שם אותו אצל הוולט. שרוני, תתגעגעי לזה כמה חודשים? Where is the ticket? Yeah, leave it here. Leave it here. היא תתגעגע לזה, חבר'ה. תתגעגע לזה בדוק. לבוא, להשאיר את האוטו. חיים קלים. דובאי הכל נגיש. הכל בשנייה, הכל בלחיצה, הכל נגיש מה שתרצה, כי נגמר לו הנייר. אתם רואים, אפילו סבלנות נגמר לה. זהו, קיבלת, מה העצבים שלך? רעבה. גם אני רעב. מה את אוכלת, שרון? אבל את יודעת, פה ליד הקו של הים לא כזה חם. לא כזה חם. היא אומרת שחם לה. היא אומרת שחם לה גם פה. כן, אבל לשרון יש בעיה עם החום. היא סובלת מיותר מדי חום. אווירה טובה, מזג אוויר טוב. אבל אני חושב עוד 2-3 יהיה על הפנים. בדיוק כשאנחנו לא נהיה פה, כבר לא יהיה עם מה לנשום. איפה המסעדה הזאת? רחוק? הייתי מגיע לוולט השני, הראש פלמינגו. הכל זה עניין של בחירה. נכון, שרון? תגידי לי. הכל זה עניין של בחירה, חבר'ה. אתם יכולים לאכול בחוץ, אם כבר אתם מחליטים לאכול בחוץ. תראו כמה לחם, כמה חמה היא דופקת פה, שניצלים לה. אז כן, הכל עניין של בחירה, חבר'ה, ותמיד זה היה עניין של בחירה. צריך, אין מה לעשות. בהתחלה יהיה קשה, אבל אחר כך מתרגלים לזה. אבל זה עדיין
עדיין אני מרגיש שזה עשוי בהרבה מאוד שמן. אני מרגיש שיש פה הרבה מאוד שמן. אבל אם כבר אוכלים בחוץ אז לפחות כזה. אני פשוט אוסיף את הכמות קלוריות לפי השמן שאני חושב פחות או יותר שהם הרביצו פה. נכון שרונים? יאללה, אני אדפוק את הארוחה השנייה שלי להיום ואני כבר חוזר. באמת שאני לא יודע מה זה הדבר הזה, חבר'ה. מול הפנים שלי, את יודעת שאני בגירעון, את יודעת שאני לא אוכל את זה. זה שוקולד מריר. זה מה שאת מזמינה, מה זה משנה, גם אם זה מריר. בסדר, אבל אני חזק מנטלית, את יודעת. מותר לי, אני צריכה את זה. ודבר אחד אני לא מבין. היום קיבלנו את הבדיקות של שרון, עשינו לה בדיקות דם, ואני לא מצליח להבין איך הבדיקות דם שלה תקינות עם כל מה שהיא אוכלת. אני לא יודע, הכולסטרול שלה נמוך. אני לא יודע. אנחנו אוכלים ביחד, אצלי הוא גבוה, אני עוד שנייה מת, נשאר לי עוד יומיים לחיות, והיא מתחת לממוצע ואנחנו אוכלים את אותו הדבר. זה פשוט הזוי, אני לא יודע איך זה עובד, הגנטיקה הזאת. אני לא רוצה כלום. לא דובדבן ולא שום דבר, ואל תציעי לי, אמרתי לך. לא להציע לי אפילו. אני הזמנתי לעצמי אספרסו. ומה אמרת, שהכל זה עניין של בחירות? הכל איזון בחיים. הכל איזון בחיים. תגידי גם חיים פעם אחת. סתם, אבל אני אגיד לכם את האמת. בתקופה הזאת שאני גר בדובאי כבר 3 שנים, אין משהו שלא ניסיתי וכבר נמאס לי. אני כבר לא יכול לראות את כל האוכל הזה בחוץ, את כל הג'אנק פוד הזה. אכלתי אותו יותר מדי שלא מושך אותי אפילו. לא מושך אותי. אי אפשר. כן, אי אפשר. יותר מדי כל הזמן. וגם כשזה נגיש וכשאתה יכול אי אפשר, ותראה מה היא להרשות לעצמך. כן, אי אפשר. אומרת אי אפשר ותראו מה היא דופקת. כן. אז זה בעייתי, זה בעייתי. ואתם יודעים? אפילו אחרי יומיים מופסדים של שבוע שעבר, בדרך כלל פעם הייתי נשבר אחרי ימים מופסדים, וזה החלק הכי קשה. בתור של סוחר, בתור סוחר בימים מופסדים הכי קל להישבר. כי אתה כאילו מתבאס, אתה מתבאס מההפסד, אתה מתבאס מנטלית. כן, כיוון משהו. אתה מתבאס וואו, איזה חם. אתם רואים? זה הארוחה שלי עכשיו. זה אפילו לא ארוחה. מה אמרת שזה? דיסרט? אז זה הדיסרט שלי. אחרי האוכל. לא אוכלתי את הפסטה, מה? כן. זה כמו 10 פסטות הדבר הזה. אבל נראה טעים. אתה איתו? לא. ואחרי ימים מופסדים, לסוחר הכי קל להישבר ולאכול. עכשיו אנשים יגידו, בגלל זה אתה כזה שמן, כי הפסדת את זה מדי. לא, לא. אין לך הפסדים, אני השחייה שלך. לא, דווקא עשינו עכשיו חישוב. עשינו חישוב, בשבועיים-3 האחרונים היה לנו רצף של 0 עסקאות מופסדות, ואנחנו סוחרים כל יום, 4-5 עסקאות כל יום. השבוע הזה כבר הרצף עבר. הרצף עבר. אם היה לנו נגיד לפני 3 שבועות, 4 שבועות, עסקה אחת מופסדת בשבוע, 2 עסקאות מופסדות בשבוע מקסימום, אז לפני השבוע הזה האחרון היה לנו רצף של שבועיים, 0 עסקאות מופסדות, 100% win rate, והשבוע הזה, אתם רואים, יומיים ברצף מופסדים, וזה בסדר גמור. זה בסדר גמור, זה אחד הדברים שגם יעזור לכם מנטלית. הרי מה קורה? מי שאין לו יומן מסחר ומי שלא עוקב אחרי העסקאות שלו, הוא לא יודע אפילו איפה הוא עומד. אז יום אחד מופסד, אתם יכולים להתייאש, אתם יכולים אפילו לפרוש, אתם יכולים להגיד, המסחר לא עובד לי, או לא עובד לי האסטרטגיה והשיטה. אבל מי שעוקב, ובן אדם שעוקב אחרי הנקודות של כמה הוא הפסיד, של כמה הוא הרוויח, ההפסד הבא שיהיה, הוא לא יתרגש ממנו כל כך, והסטרס שלו, אם הוא היה בפסגה, הוא יהיה הרבה יותר נמוך, הוא לא יתרגש יותר. מהפסדים הוא גם ידע כמה הפסדים לסגור, מתי לעצור בזמן. זה מאוד חשוב חבר'ה, זה אומר שמה צריך לעשות? זה אומר שצריך לעבוד עם יומן מסחר מסודר ולעקוב אחרי כל הנקודות, על כל נקודה ונקודה. אני סופר את כל הפיפסים במדויק בקבוצה, אני סופר אותם עד הפיפס האחרון. לקחנו 30 פיפס רווח על יורו דולר, אני רושם את ה-30 פיפס. הפסדנו 145, אני רושם בדיוק 145, לא מעגל את זה ל-100, לא מוריד, בדיוק אני סופר הכל כדי לדעת כל פיפס ופיפס של כמה אנחנו מפסידים וכמה אנחנו מרוויחים. תתחילו לנהל את היומן מסחר הזה, אני מבטיח לכם, זה כבר ישנה לכם לגמרי את הכל. אני מנהל אותו גם אצלי במסחר האישי וגם בקבוצה שלנו של התלמידים ושל החבר'ה, אני גם
מנהל כזה יומן, הייתי מראה לכם אותו עכשיו, אבל את מחוברת לדיסקורד שלי? מהטלפון שלך? לא? אני לא יכולה להתנתק, יש לי קבוצה משלי. צריך איכשהו להראות להם את זה. אני אראה לכם את זה אחר כך. ולוג הבא אני אראה לכם את זה, אני אצלם לכם מהדיסקורד איך זה נראה, איך שאנחנו מספרים את הפיפס. אני לא זוכר אם אני הראיתי לכם את זה בכמה ולוגים אחורה, אבל אני חושב שכן, סביר להניח שכן. אם לא, אני אצלם לכם את זה בוולוג הבא, כי לא לקחתי את המחשב היום. היום המסחר סגור. נכון שרוני? כן, ויהיה צריך להתכונן לשבוע הזה, אני מקווה שלא יהיה כל כך הרבה אקשן, למרות שאני חושב שכן יהיה. אני רואה את זה לפי... יש סשן זהב, מה אתה עושה? כן, לא יודע מה אני אעשה. לא ניקח עסקאות באותו יום. איזה יום זה יוצא שעה? אני לא אגיד שלא יבדקו באיזה שעות יש עסקאות. שלא ידעו לאן אנחנו כן, עושים. בסדר, אבל מקסימום ניקח, אנחנו מגיעים... חמישי או שישי. בסדר, אם נגיע בערב יהיה אפשר לקחת את סשן ניו יורק. אתה בחופש באותו יום במסחר חביבי. כן, אני אקח חופש באותו יום מהמשחק שנגיע. תגיד להם שאתה ממשיך את הטלפון בדובאי. לא, אל תגיד, נמשיך את הטלפון בדובאי. וואי, איך חלום. כן. חלום, אני כבר לא יכולה לשמוע את הזהב. לפי הקריפטו, מה שבאתי להגיד, לפי הקריפטו אני רואה שהוא מתרסק, אני חושב שיהיה לנו שבוע של חגיגות. השוק מתרסק זה סימן שיכול להיות שאנחנו בשלבי סיום של המלחמה, כמו שאמרתי שאני חושב לפני זה. ואם אנחנו בשלבי סיום זה יהיה מאוד מאוד מעניין. שיהיה לכולם אחלה שבוע חבר'ה. אני אוהב אתכם. שרוני, תגידי להם ביי ביי. טעים או לא? יש לי שוקולד בפה? לא. טעים? אחלה שבוע חבר'ה. ביי, קפה חזק.